קרי שירים של ליאור נרקיס, את חמודה. היינו סחבקים כאלה, הם לא נגעו בי, לא פגעו בי. אני כל מי שנכנס אליי הביתה, קודם כל זה הכנסת אורחים. כשהם הוציאו אותי מהממד, מלבישו אותי בשלוש חצאיות כדי שאני אהיה צנועה. שני ילדים איתי עשיתי מין סל אשל. אנחנו מגיעים לגבול, אני רואה עוד חוליה של מחבלים. הם ראו אותי, לקחתי את הילדים, הסתתרנו מאחורי גבעה של חול. הם לא פגעו בנו והם המשיכו לעזה. ואני אומרת להם, יש לי פה שני ילדים, הדבר הראשון שאני אומרת להם. בעברית? לא, באנגלית. הם מסתכלים, ואז אחד אומר לי באנגלית, אל תדאגי, אני מוסלמי, אנחנו לא נפגע בכם. תפס אותי מצד אחד בהפתעה, מצד שני זה הוריד לי הרבה. הם היו אותי בערך שעתיים. בסוף השעתיים האלה, אחד מהם סוגר לי את דלת הממד, והם יוצאים. זהו. וזהו. יצאתי קשה מאוד ביד, לקחו אותי מעזה, ניתחו אותי ביד פה בבית חולים שלוש שעות, דואגים לי, מטפלים בי, נותנים לי תרופות, הכל בסדר. אני רק מבקשת שיחזירו אותי הביתה כמה שיותר מהר למשפחה שלי, להורים שלי, לאחים שלי. קוראים להיות בערך כ-12 בני ערובה, עם 40 מחבלים ששומרים עלינו. אני מקצרת לך את הסיפור, כי היה בזה... הם מתעללים בכם, או שהם... הם לא מתעללים בנו, הם מתנהגים אלינו בצורה מאוד אנושית. הם נותנים לנו לשתות פה ושם, שהם רואים שאנחנו בלחץ, הם מרגיעים אותנו. הייתה תחושה מאוד מאוד מפחידה, אבל אף אחד לא התנהג אלינו באלימות. למזלי, לא קרה לי את מה שאני שומעת ב... לוקח, הוא קורא לי ומתחיל לצאת איתי מהבית תחת אש. אני צועקת בזמן הזה לימם כשאנחנו כבר... ואז הם שומעים אותי ומפסיקים לראות. אני רואה על הדשא של הגינה, בגינה של האנשים מהקיבוץ, שיש חמישה בני ערובה ששוכבים, או שישה, אדמה בחוץ, ממש כצון לטבח מול הירי של הימם שלנו והמחבלים. הטרוריסטים ירו בהם? לא, הם נהרגו מהחילופי ירי, תבין שהיה חילופי ירי מאוד מאוד קשים. זאת אומרת, יכול להיות שזה כוחותינו ירו בהם? כשניסו לפסל את החוטפים, את החמאס? הם חיסלו את כולם, כולל הבני ערובה, כי היה שם חילופי ירי מאוד מאוד קשים. אני משוחררת בסביבות השעה 5:30, 8:30 כנראה מסתיימת הלחימה, אחרי שהיה חילופי אש מטורפים, אפילו שני פקזים של טנק שירו לתוך הבית, זה בית קיבוצי קטן, זה לא איזה, רואים את זה בחדשות. כן. זה לא מקום גדול. וברגע הזה כולם נהרגו, היה שקט, חוץ מצולה אחת שיצאת, הדס דגן, וזהו, וגם. איך כולם נהרגו? מהחילופי אש? When she first arrived, when they told them that they are Muslims and they're not going to hurt them, and that they ate the same food that the Hamas was eating. My mom is saying that they treat them kindly and provided for.